שעון החודשים, כתבה ריקי זקן. חודשי השנה מסתובבים כמו שעון. מתחילים מהחודש הראשון. ראש חודש באחד מתחילים, נסיים בשלושים. נספור 12 חודשים. שעון החודשים מסתובב ואף פעם לא נעצר, מודיע האם זו העונה החמה או שקר. לכל יום בחודש יש מספר, לכל יום בחודש יש תאריך, להיום גם למחר. חודשי השנה מסתובבים כמו שעון. לכל יום בחודש יש מקום, לכל יום יש תאריך וחלום.